היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות כאן, היוש, אני טל. אז היום אנחנו נפגשות לעוד סדרה שנקראת לא תאמינו איך היא נראית באמת. אז זה בעצם הפרק השני. האמת שממש עפתם על הסרטון הזה ושאלתי אתכם בסרטון הראשון אם אתם רוצות חלק שני, ובפה מלא כולכן אמרתם שאתם רוצות. אז מי שלא ראית את הפרק הראשון בסדרה הזאת, אני אוסיף למטה קישור. האמת, אני לא יודעת אם יהיו עוד פרקים בסדרה הזאת, אלא אם כן אתם ממש ממש תבקשו ותעופו בתגובות ותלייקו ותשתפו וכאלה, אז אני בהחלט אשקול אם לעשות עוד פרק. בכל מקרה, הסרטון הזה ידבר על איך נראית המציאות לעומת העולם הווירטואלי, וכמה שאנחנו נוטים לחשוב שהדוגמניות והשחקניות והסלב שאנחנו רואות פשוט נראות מושלם, ובסך הכל, בואו לא נשכח, כולנו אנושיות, כולנו מזדקנות, אנחנו לא מושלמות, יש לנו פגמים, ולפעמים אינסטגרם וכל העולם הווירטואלי נותן לנו ככה תחושה שאולי אנחנו לא מספיק טובות, יפות, פוטוגניות וכו וכו. וזו מציאות שבעצם גורמת לנו לאבד את הביטחון העצמי שלנו, כשבסופו של דבר הן כולן כן אנושיות ונראות כמונו. אז גם בסרטון הזה אני אראה לכם איך אנשים מוכרים יותר ומוכרים פחות נראים עם פוטושופ, עם ליטושים ובלי ליטושים, ואולי זה יגרום לכם להרגיש קצת יותר טוב עם עצמכם. זהו, אז אם בא לכם לראות את הסרטון הזה, אז תשארו לפתיח ונתחיל. טוב, אני הצטיידתי לי קצת עם נשנושים. סביר להניח שאני אעשה לכם תאבון, אז תעצרו שני את הסרטון, לכו תביאו לכם משהו לשתות, משהו לנשנש, כי הולך להיות פן. כמו שציינתי בסרטון הקודם, אני חייבת כן לדבר על זה שוב ולהגיד שיש כן זוויות שהן יותר מחמיאות ויש פילטרים שיותר מחמיאים, אבל אני לא מדברת על המקרים האלה, אני מדברת על מקרים של פוטושופ מובהק, וכבר כמה שנים יש טרנד מאוד מאוד חזק פשוט לעצר את המותניים בצורה שהיא פשוט בלתי אנושית. אני לא יודעת מי הבחורה הזאת, אבל כן, זו אותה בחורה, ואפשר לראות באמת שהכימורים והצורת גוף שלה נראית שונה לגמרי. עכשיו, כמובן, קחו בחשבון ש... אני מדברת פה על לפני ואחרי, יכול להיות שמדובר גם על ניתוחים וכל מיני דברים כאלה, אני לא יודעת מה כל אחת עברה, אבל כן יש פה שוב הוכחות, כמו שאתם יכולות לראות בצורת גוף שלה, שבאמת לא מדובר באותה אישה. אותו דבר פה, הנושא של המותניים, כאילו what the hell, אפשר לראות שבתמונה השמאלית המותניים שלה הרבה יותר צרים וחזה שלה נראה הרבה יותר גדול לעומת התמונה הימנית שהיא נראית כמו בן אדם אנושי ולא בובת you know. טוב, פה יש משהו מוזר, כאילו התמונה הימנית נראית ממש ממש מעוותת, קטע מוזר, אולי בגלל מה שהיא לובשת, כי לפעמים ההדפסים האלה גורמים לגוף לראות קצת מעוות. לא משנה, בכל אופן, אם התמונה היא תמונה רגילה ובאמת לא יפתו אותה, אז גם פה אפשר לראות שהיא נראית שונה לגמרי. אני אשים לכם עוד כמה תמונות של המקרים האלה, שבעיקר הנושא של המותניים, שממש ממש מצרים, כדי שתראו איך זה נראה עם פוטושופ ובלי פוטושופ. אני כן רוצה להראות לכם מראה ממש מזעזע של איזשהו אימא, שפשוט היוותה את התמונה של הבת שלה. אם תתמקדו טוב טוב בתמונה, אני מודה שלי היה קשה לשים לב לזה בהתחלה, אבל אם תתמקדו טוב טוב בתמונה, אז אתם יכולים לראות שבאמת יש שינוי בתמונה הימנית באף של הילדה, וגם קצת בגוף של הילדה. תתמקדו טוב טוב, ואז אתם תוכלו לראות את השינוי והשבצור שהאימא עשתה לבת שלה. כמה נחמד מצידה. אמא שנה. אוקיי, עכשיו אני אשים לכם ממש סריה של תמונות שתוכלו לראות באמת איך זה נראה עם פוטושופ או בלי פוטושופ, ואיך בעצם הפוטושופ מרזה את האנשים שהן מופיעות בתמונות. Thank you.
גם בדוגמאות שאני מראה לכם היום יש באמת דוגמאות של ליטוש תמונות שהוא לא כל כך מוצלח. כמו לדוגמה המקרה הזה, שבאמת אפשר לראות שכל היד שלה מעוותת, ואם את מלטשת את התמונה שלך, סיס, תעשי זה כמו שצריך. תרשו לי לקנח בכמה פדיחות מאוד מאוד רציניות. כמו לדוגמה התמונה הזאת, שהצל שלה פשוט מסגיר אותה. שאין לה אקוז עגלגל וג'וסי כמו שנראה בתמונה. וכן, אלה היו דברים ככה על קצה המזלג. אני מקווה שהסרטונים האלה כן יגרמו לכם להרגיש יותר טוב עם עצמכם, כי זו מטרת הסרטון. אני יכולה להגיד לכם שבאמת ראיתי את התגובות שלכם מהסרטון האחרון וקיבלתי המון הודעות, גם מנערות, גם מנשים, שבאמת הסרטון הזה תרם להם וגרם להם להבין כמה המציאות היא מעוותת וכמה נורא זה להרגיש שאת פחות טובה, פחות יפה, פחות מוצלחת, ואנחנו צריכות לאהוב את עצמנו, איך שאנחנו, לקבל את עצמנו, ואם יש משהו שמפריע לכם אז לעבוד עליו. הכל מתחיל מבפנים, איך שאת מרגישה עם עצמך, זה מה שיקרין לעולם וככה אנשים אחרים יוכלו לראות אותך. וזהו, אני ממש מקווה שאהבתם. כמו תמיד, אם אהבתם, לא לשכוח להשאיר לייק ותגובה למטה, ונתראה בסרטון הבא, סיסטרס. Bye!